שבוע טוב ומבורך חברים יקרים, היום אני רוצה להתחיל את השבוע כמו תמיד מדבר האלוהים, זה תמיד טוב כי דבר האלוהים ממלא אותנו, מחזק אותנו, מדריך אותנו, אז בואו נפתח יחד, או שאני אפתח עבורכם גם, הראשונה ליוחנן, הראשונה ליוחנן פרק ד', פסוק, נתחיל מפסוק חמש עשרה, כל המודה כי ישוע הוא בן האלוהים, אלוהים שוכן בו, והוא באלוהים ואנחנו הכרנו את האהבה שאלוהים מקיים בנו ואימנו בה. האלוהים הוא אהבה, העומד באהבה עומד באלוהים, ואלוהים עומד בו. בזה נשלמה האהבה אצלנו באופן שיהיה לנו ביטחון ביום הדין, שכן כדרך שהאחד ההוא, כן גם אנחנו בעולם הזה. אין פחד באהבה, אדרבה. השלמה מגרשת את הפחד. אין הפחד כרוך בעונש, והמפחד איננו שלם באהבה. אנחנו אוהבים מפני שהוא אהב אותנו תחילה. איש אם יאמר אוהב אני את אלוהים, והוא שונא את אחיו, שקרנו. כי מי שאיננו אוהב את אחיו אשר הוא רואה אותו, לא יוכל לאהוב את האלוהים אשר הוא איננו רואה אותו. מצווה זאת קיבלנו ממנו. שהאוהב את אלוהים יאהב גם את אחיו. תראו, מאוד ברור פה. קודם כל אנחנו רואים פה משהו מעניין. שאם אנחנו מודים שישוע הוא בן האלוהים, אלוהים שוכן, אלוהים שוכן בנו. ואנחנו בו, הכרנו אנחנו את האהבה של אלוהים. מתי הכרנו? כשנסלחו לנו כל חטאותינו. כשבאמת אנחנו... הבנו שאלוהים צלח לנו במשיח ישוע על הכל אבל לא רק הכרנו, גם איימנו באהבה למה זה חשוב כל כך? כי אנחנו בדרך עדיין עושים טעויות עדיין אנחנו לפעמים חלילה וחס נופלים או שלפעמים עושים מעשה שלא טוב עבור עצמנו אז מה שקורה פה אנחנו חייבים להמשיך להאמין באהבתו של אלוהים שאלוהים עצמו הוא אהבה חייבים להאמין בזה. למה? כי כך קל לנו יותר להשתנות, להתחדש וכולי. עכשיו הוא אומר לנו גם בהמשך, הוא אומר לנו שהאהבה בזאת שהוא אהב אותנו. הוא אהב אותנו. אנחנו מאמינים שהוא אהב אותנו כשעוד היינו חוטאים. עד כמה וכמה הוא אוהב אותנו היום כשהוצדקנו בתקומתו של המשיח ישוע. הללויה, תודה לאל. אני רוצה להגיד לכם שאנשים מתהלכים בפחד דתי. כשהם עושים טעויות הם מפחדים שאלוהים יעניש אותם. אבל זה לא נכון. אהבה משחררת אותנו מהפחד הדתי הזה. והאהבה גם משחררת אותנו מהעניין הזה שאנחנו חושבים מה עלינו חושבים אנשים. חבר'ה אנחנו צריכים להשתחרר מזה. אהבה, אהבה של אלוהים, אלוהים הוא אהבה, משחרר אותנו האלוהים ואהבתו משחררת אותנו מדבר הזה שאנחנו חושבים מה עלינו יגידו, מה עלינו חושבים, מה עלינו יחשבו. <laughs> אנחנו לא צריכים לחשוב על זה כי אנחנו מתהלכים על פי דבר האלוהים. אנחנו מתהלכים, כמו שכתוב, התהלך לפניי ויהיה תמים, הוא אמר לאברהם. אל תתהלך לפני האנשים, תכבד את האנשים, כמובן, תכבד את הדעה שלהם. אבל אתה חי על פי דעה של דבר האלוהים, זה מה שחשוב, על פי אהבה של אלוהים. כשאתה חי על פי אהבה של אלוהים, אתה מכבד דעה של אנשים, אפילו אם אתה לא מסכים איתם, זה בסדר. עכשיו, אהבה אמיתית משחררת אותנו מן הפחד. אם יש פחד בחיינו, זה אומר שאנחנו צריכים לא רק להכיר, גם להאמין באהבה. להאמין שאלוהים הוא אהבה, שהוא... סלח לנו והוא סולח לנו ויסלח לנו גם. עכשיו, הוא אומר, אם אנחנו אומרים שאנחנו אוהבים את אלוהים שלא רואים אותו ושונאים את אחינו, אנחנו שקרנים, חלילה וחס. שקרן זה מישהו שאוכל מן השולחן של אבי השקר. אנחנו חייבים להבין שאנחנו בני האלוהים. מתי אנשים מתחילים לשקר? כשהם מפחדים. פחד מביא שקר. זה שני כלים של שטן, פחד ושקר. אנחנו חייבים להפסיק לפחד, ואז נפסיק לשקר. בואו נלך באהבתו של אלוהים השבוע הזה, בואו נדבר את אהבת אלוהים, בואו חבר'ה נבין שהאהבה קודם כל סולחת, אהבה מרפא, אהבה מדריכה וממלאה. אז בואו גם אנחנו, כמו שאלוהים עושה, נסלח, הללויה, נרפא במילים שלנו. וגם נברך וגם נמלא אחד את השני, נמלא במילים יפות, טובות ובאהבתו של אלוהים. אני מאחל לכם שבוע טוב ומבורך, אוהב אתכם, את כולכם, ואני מודה לאלוהים שכל שבוע אפשר להתחיל מדבר האלוהים. שבוע טוב ומבורך.